הלו. כן, אני פה עם חזי בגן, אני תכף עולה להתארגן. ב-12, 12 וחצי בערך. אני כבר אדבר איתך. היי חזי. מה שלומך, אבא? מה שלומך, צדיק? ברוך השם, מה נשמע? תודה, ברוך השם. אתה יודע היום, 12, 12 ורבע, אצלנו בבית הכנסת, עושים סליחות. כן, שמעתי מהרב. תבוא, חשוב. תביא גם את... בטח. אביאל. אביאל. אתה לא תראה אותי שם. למה אתה אומר ככה? פעם בשנה לעשות כביסה לכל ההבנות? תבוא, ובלי שום קשר, בסוף הסירות אנחנו עושים הגרלה על DVD. יש לי דעה, אולי תזכה. חזי, תבוא, חשוב. אני בטח בעני, בטח. תביא אותו, אה? יבוא, אל תדע. אתה בא איתי, נכון? אם לא ה-DVD, מה היה חושב על זה בכלל? אבל לא יודע. אתה יודע מה? אם אני זוכר ב-DVD, הוא שלך. באיזה שעה אמרת שזה? אבי, בוא לאכול ביז'ר, בוא. הכנתי לך משהו טעים. לא יכול, אבא, להם, אני ממהר. מה? אין לי זמן. יש לך כסף? כן, כמה אתה צריך? לא משנה. איפה יש כיפה? אה? כיפה. בבית הזה אין כיפה. שכח מזה. מה נסגר איתך? עכשיו תאכל, היוני, שב. אין לי זמן. מה? מה אתה מתרגש שם, חואב? מה הקשר מתרגש? דפק את החיוך של החיים. טוב, בוא, כבר אומר לך תפילה תחילה. עננו, אבינו, עננו. פעם בשנה, הקדוש ברוך הוא פותח את השמיים ואומר, בוא, בבקשו סליחה ואני סולח. אתם יודעים איזה קשה זה לסלוח? אתם יודעים מה זה? שהאדם עושה משהו לחבר שלו? כמה פוזות הוא עושה עליו עד שהוא סולח לו. אבל הקדוש ברוך הוא מוכל וסולח. כדי שנבין, בא לך אדם ברחוב ואומר לך, יש לך 5 שקל? אתה מרחם עליו, מוציא, נותן לו 5 שקלים לקולה, והוא הולך, קונה את הקולה, ומערבב חזק, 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 ובא אליך מול הפנים, פותח ופשש, ממלא לך את כל הגוף. מעצבן, אה? בטח מעצבן. אבא, בוא שנייה. מה קרה? אבא, בוא שנייה. מה? הכל בסדר? אוי, שאתה רציני. דבר איתי. זה בקשר לאמא. אתמול ביקשת כיפה, היום אתה מדבר על אמא. מה קרה, פספסתי משהו? אתמול בבית כנסת. נו באמת. אתה בבית כנסת. לא, תן לי להשחיל מילה, למה אתה לא נותן לי לדבר? סליחה, מה היה אתמול בבית כנסת? אתה נותן לי לסיים משפט? כי אני יודע מה אתה רוצה לשאול. זה נכון? זאתי? למה לא אמרת לי? כן, זאת היא.
אמא שלך אישה צדיקה. לקחה את כל הכסף ותרמה אותו לבית כנסת במקום... במקום מה? במקום מה? במקום לטפל במחלה שלה. עכשיו תעזוב את זה, בסדר? תרד מזה. מה זה תעזוב את זה? מה, אתה לא חושב שאמא הייתה שמחה אם היינו ממשיכים בדרך שלה? לא. אני לא חושב שאלוהים בכלל קיים. מה? מה מה? אתה חושב שאם היה אלוהים הוא היה נותן לה למות ככה? וואי, בגלל זה? מה, זה יכול לקרות לכל אחד? לכל אחד כן, אבל לא לה. עכשיו תעזוב את זה, תניח לזה. עננו אלוהי אברהם, עננו עננו ופחד יצחק. רב אליהו, אתה לא חייב לקרוא לי ככה, צחקתי. אתה יודע שחנה לוי, זאת אמא שלי. חנה לוי? שמעתי עליה, אישה צדיקה. ובא היא מספר עליה שהייתה צדיקה. לא כל כך יצא לי להכיר אותה, כאילו, בקושי. תאמין לי, תלך בדרך שלה, תגיע לגן עדן. כל כך צדיקה ותראה לאן הגיע. אתה יודע, לא לכולם יש את אותו גורל. יש אנשים שבאים לעולם הזה בלי לעשות תיקון קטן. יש כאלה יותר גדול, אבל בסוף כולם מגנים. טוב, אני חייב לזוז, אז באמת סליחה בפעם השלישית. בסדר גמור. הלו? מיקי, שלום, מדברת יפעת, המחנכת של אביאל. קרה משהו לאביאל? לא קרה שום דבר מיוחד. אתה יודע אולי למה אביאל איחר היום לבית הספר? איחר? הוא יצא בשבע בבוקר מהבית, כדי לא לאחר. מיקי, הוא הגיע היום בשעה 9:30. באמת? מוזר. למה איחרת? ממתי אתה אומר לי מתי לחזור לבית? לא לבית, לבית ספר. איפה אתה יודע? יפעת התקשרה אליי. וואלה. זאתי גם כן חושבת שהיא איזה אמא שלי. רק חסר שתעבור לגור איתנו וזהו. עכשיו באמת, למה איחרת? איפה היית? הייתי בשחרית. אך! מה קרה? לא חשוב. כיף, כן, אנחנו בשחרית. כיף. לא, זה בסדר. תגידי, מה נהיה איתך? מה זה התפילות האלה על הבוקר? כן, אבא, שחרית. כשהייתי קטן, הלכתי בדרך שלך, כאילו הבנתי. עכשיו די, אני כבר לא תינוק. אני יכול ללכת בדרך שאני בוחר בה. אני בוחר בדרך של אמא. בכך השקיע
למה אתה צריך ללכת לאכול אצלו? אתה מודע לזה שאתה משאיר את אבא שלך ביום שישי לבד לאכול, נכון? אז מה אבא, אתה לא מאמין באלוהים, לא? יום שישי בשבילך זה כמו כל... אביה, אל תתחצף! אתה לא הולך. אני הולך. אתה לא הולך. הבנת את זה? אני הולך, אין על מה לדבר, כבר קבעתי. יום השישי, ויחול השמיים לארץ, קוץ ועם, חלומים ביום שמי לחתו אשר עשה. שבות ביום השמי מקום לחתו אשר עשה, ויברך לי מקום השמי בהתחדש עבור. כי בו שבת מקום לחתו אשר דברנו לעשות. סב עם ארנן. היי. ברוך אתה אמוני, בורא פרי הגפן. אמונתי. לך עצמי. שומע עוד חמש דקות יוצאת שבת. איך אתה יודע? יצאו כבר שלוש כוכבים. מה, אתה אסטרולוג? אני ואבא שלי רבנו. למה? כנראה שהוא לא כל כך מתלהב מהקדע שאני הולך לבית כנסת ובא אליך בשבת. תשמע, אני אבין אותו איפשהו. מה, דקות שישבתי אותו לבד ביום שישי בבית? כאילו, וואלה, ידעתי שאני מניק, לא חשבתי, אבל ש... עד כדי כך. יאללה, בואי, יש הבדלה. קולי אשר ישמע בקולות והאל המקבל התפילות והעושה בלי חקר גדולות בנפלאות והנורא עלילות והחכם והקיים לעולם והגיבו עלי כל היכולות בסוף זה חוזר אליי ניסיתי לנשום רציתי לגעת ולדעת שמכאן הגוף ינקה הכל ישתנה עכשיו הקץ לדמיון מחזיק את עצמי ביד כל כך קטן לבד מילים שהשארתי קיבלו משמעות אני מחזיק בוא כמה יביא אלוש אמא איפה יש קדום זה אל טוב להביא אלוש איזה כתר יפה אבא הספיר לך השמיים רציתי שאמא תחבק ותגיד בכיתי בסתר הראש מסתובב אני מאבד כיוון המשכתי לשתות רוקנתי את הבקבוק כי הלב זקוק לחום התחלתי לחלום עברנו רחוק מכאן לבית גדול שבו